אני תומר, היום אנחנו הולכים לדבר על ארכיטקטורה, ולפני שאנחנו יכולים לדבר על ארכיטקטורה, כדאי שנעצור וננסה לעשות קצת גוגלינג ולהבין מה זה ארכיטקטורה. אז, אם תשקיעו 5, 10, רבע שעה של גיגולים וניסיון להבין מה התפיסה הרווחת בתעשייה למה זה ארכיטקטורה תוכנה, מה התפקיד של ארכיטקט או ארכיטקטית תוכנה, אתם תגיעו למסקנה מאוד מצערת. המסקנה היא שאין הרבה הגדרות, הן לא מסכימות אחת עם השנייה, אף אחת מהן לא תפסה סוג של כובע של ההגדרה go-to. אז בעצם יש לנו תפקיד שנקרא System Architect, שאמור לייצר משהו שנקרא System Architecture, ואין שום שני אנשים בחדר הזה שיש להם תפיסה באמת באמת דומה למה זה אומר. וזה די מצער, אבל בואו נסתכל על הפריור ארט, כן? בואו נראה על מה כן אפשר למצוא באינטרנט. הגדרה הראשונה לארכיטקטורה, אתם לא יכולים לקרוא משם, אז אני אנסה לסכם, ועוד בעברית. Software Architecture, כן, ארכיטקטורה, תוכנה, זה סט ההחלטות שאם מקבלים אותם לא נכון, הפרויקט שלכם מועמד לביטול. הגדרה של איון וודס, משעשעת למדי, יש בה אפילו גרעין של אמת, היא לא ממש עוזרת לנו אבל. בנקודה שאנחנו יודעים שההחלטה שקיבלנו היא שגויה והפרויקט שלנו מבוטל, קצת מאוחר מדי. אז בואו ננסה הגדרה אחרת, הרבה יותר נפוצה, הרבה יותר מקובלת. גריידי בוטש, בן אדם שלא צריך אישרו מאף אחד. הארכיטקטורה היא סט ההחלטות המרכזיות במערכת התוכנה שלכם, כאשר מרכזית נמדד לפי עלות השינוי. במילים אחרות, אלה החלטות שלשנות אותן במורד הדרך מאוד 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 יקר. עכשיו זה גם לא מאוד actionable, כן? זה גם לא הגדרה שאנחנו באמת באמת יכולים לעבוד איתה, כי שוב, בנקודה שאתם מבינים מהי עלות השינוי של משהו, כבר מאוחר מדי ואתם כבר צריכים לשלם את העלות הזו בין אם היא גבוהה בין אם לא. אבל זה כן נותן לנו איזה משהו לעבוד איתו, זה נותן לנו אינטואיציה, נקרא לזה כמעט פיננסית, על איך לקבל החלטות ארכיטקטורה. זה כן נותן לנו את האינטואיציה שהחלטות ארכיטקטורה הן החלטות שיהיה לנו מאוד מאוד כואב אם נקבל לא נכון. ההגדרה השלישית, אני אקריא אותה as is ואני אתן לכם לגבש דעה עליה. Architecture is about the important stuff, whatever that is. כנראה ההגדרה שאני הכי אוהב. אם נחפש הלאה וננסה למצוא הגדרה ל-software architect, כן? מה התפקיד הזה של ארכיטקט או ארכיטקטית תוכנה? אנחנו נגלה תמונת עולם אפילו יותר בעייתית. הצלחתי למצוא שתי הגדרות תוכנה, איכשהו שעוד אפשר לכתוב פה על סלייד. ארכיטקט זה אדם או אישה או כל דבר באמצע, שיודעים את ההבדל בין מה אפשר לעשות למה צריך לעשות. מאוד טנגן צ'יק, קצת משעשע, אני אפילו די אוהב את זה, לא מאוד מועיל, אבל זה כן מצביע על תכונה שאנחנו כן by and large מצפים מהארכיטקטים שלנו, זה מה שאני אוהב לקרוא לו discerning taste, או פשוט taste. כי טעם טוב, היכולת לקבל החלטות, לקבל, לבצע שיפוט, לברור את מרחב האפשרויות ולקבל החלטה מושכלת, okay? החלטה בטעם טוב. ההגדרה השנייה היא מוויקיפדיה. אני אחסוך מכם את הקריאה שלה, אפשר לסכם את זה שהיא מתייחסת לתהליכים ול-high-level design choices וכן הלאה וכן הלאה. יש פה שני דברים שאני רוצה להתמקד בהם בהגדרה הזו. הדבר הראשון היא שההגדרה הזו מתייחסת לאכיפה. זה תפקיד אליבא דה ויקיפדיה. התפקיד של System Architect זה לאכוף את הסטנדרטים האלה. והדבר היחידי בכל ההגדרה הזו שאני מסכים איתו זה המילים tries to. Okay? אז ההגדרה הזו שגויה בעליל אבל לפחות היא כנה. מגניב. אז כדי לחבר את זה איכשהו למציאות. המערכות שאנחנו בונים לאורך השנים, לאורך ה-20 שנה לפחות שאני בתעשייה, נהיות הרבה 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 יותר מורכבות. מה שחשוב זה שהן נהיות מורכבות בכל הממדים. המערכות פרודקשן שאנחנו בונים צריכים לעמוד ב-availability הרבה יותר גבוה, latency יותר נמוך, כמויות דאטה יותר גדולות, עומק דאטה יותר גדול, dimensionality יותר גדול. בכל ממד שאתם מסוגלים לדמיין, המערכות תוכנה שאנחנו בונים היום, בהשוואה ללפני 10-20 שנה, לטלון יותר מזה, מורכבות לאין שיעור. הן גם פשוט עושות יותר. כן, המוצרים היום עושים הרבה יותר, מבחינת רוחב יריעה, מבחינת פיצ'רים. המורכבות הזו היא גדולה, ומאוד מאוד קשה לנהל אותה ולהתנהל בה כארגון תוכנה. ובגלל זה אנחנו קולקטיבית כתעשייה פונים לסיסטם ארכיטקטס. אין חברת תוכנה בתעשייה שלא
נסמכת, נשענת, סוחרת וממנפת סיסטם ארכיטקטס. אבל אנחנו לא מצליחים להסכים על כמעט שום דבר שקשור למשרה הזו. אנחנו לא מצליחים להסכים על מי הם, מה הם עושים, איך סוחרים אותם, איך מודדים אותם, איך שומרים אותם בארגון. לא יודעים, אוקיי? כל חברה עושה לעצמה את הבחירה הזו, לפעמים קולים יותר, לפעמים קולים פחות, הכל באוויר. אז זה הרקע. אוקיי? עכשיו, גילוי נאות, אנחנו לא הולכים לדבר, לא על איך למדוד הצלחה של ארכיטקטורה או ארכיטקטים, ולא על איך לזכור או עוד יותר טוב, לפטר אותה. בעיקר כי אני חושב ששני הדברים האלה הם תוצר, הם דריבטיב של ההבנה מה התפקיד, כן? מה ה-value proposition של התפקיד הזה שנקרא System Architect. ובעיקר על זה אני הולך לדבר היום. עכשיו, למה אני בכלל, למה אני בכלל מרגיש qualified לדבר על זה? בעיקר כי אני זקן. יש יותר זקנים ממני, יש פחות זקנים ממני, אבל הייתי בתעשייה הזו מספיק זמן כדי לראות את האבולוציה של איך מפתחים תוכנה בתעשייה פר אקסלנס ב-20 שנה האחרונות. זה נותן לי מתי מעט פרספקטיבה, וזו הפרספקטיבה שאני רוצה לשפוך עליכם. אז נתחיל בסיפור. והסיפור הוא על שני הבובס. יש לנו את בוב ובוב, והם System Architects. הם System Architects, ארכיטיפים, if you will, של System Architects, מלפני 20 שנה, מהתעשייה שכפי שהיא הייתה כשאני נכנסתי אליה, כמו שאני מכיר אותה, וכמו שהרבה מהתפיסות הרווחות היום, עדיין כפי שהן התהוו בתקופה הזו. עכשיו, יש לנו את בוב הרשע, ומנגד יש לנו את בוב האדיש. בוב האדיש הוא טיפוס אולד סקול, אוקיי? בארכיטקט תוכנה of the old type, metal diagramות, כותב מלא מסמכים, מדבר הרבה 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 יותר מדי. אוקיי, אני חושב ששלושת הדברים האלה, by and large, מאפיינים את רוב הסיסטם ארכיטקט, שאי פעם תכירו או שתעבדו איתם. אני כולל את עצמי ברשימה הזו. להבדיל, בוב הרשע לא מתכנת, לא ידבר איתכם, אלא אם כן אתם משתמשים ב-UML, מנהל צוות של ארכיטקטים, והוא הליד של Architecture Review Board, שזה הצוות הארכיטקטים בחברה, שצריך לתת חותמת על כל החלטת ארכיטקטורה משמעותית. אם למישהו מכם זה נשמע מוזר, אני מקנה בכם. אם למישהו מכם, כמו שאני מניח, היה את הניסיון של לעבוד בארגון שבו קיים צוות כזה, שנותן sign-off על החלטות ארכיטקטורה, אתם כבר יודעים למה זה היום ונורא. אז Evil Bob מייצג את כל מה שהבנו שהוא גרוע בתעשייה וגרוע בהגדרת תפקיד הזו של System Architects בתעשייה. להבדיל, בוב האדיש הוא אדיש, הוא פשוט עושה את העבודה שלו, לפעמים יותר טוב, לפעמים פחות טוב. עכשיו, יש לנו את שני הבובים האלה, אחד מהם עושה דברים שאפשר להתווכח עליהם, השני עושה דברים שאני חושב שכתעשייה כבר הבנו שהם לא טובים. אוקיי, System Architects לא חייבים להיות מנהלים, הם לא gatekeepers, אנחנו לא רוצים architecture review boards, כל הדברים האלה, by and large, כבר הבנו. עדיין אין לנו הבנה אבל של מה הם אמורים לעשות. אז, איפה פספסנו? כתעשייה, איפה אנחנו כושלים בכל הדיון הזה? למה אנחנו לא מצליחים להגיע לאיזושהי תובנה סבירה לגבי המשמעות של system architecture? אני חושב שהשורש הבעיה נעוץ בעובדה שאנחנו תופסים ארכיטקטורה ופיתוח תוכנה, כאחד כהמשך של השני. רוב התפיסה בתעשייה, התפיסה הרווחת, היא שארכיטקטים הם מתכנתים משודרגים, מתכנתים בריבוע. עברו כמה דברים בחיים שלהם, ראו כמה מערכות, אפשר לתת להם לבנות דברים יותר גדולים, יותר מסובכים. וזה לטעמי שקר, כי זה דיסציפלינה אחרת לחלוטין. בראש ובראשונה, פיתוח תוכנה, כמו שאנחנו מכירים אותו, זה על value delivery. Okay, כשאתם יושבים בצוות תוכנה, לא משנה מה התפקיד של הצוות, אלא אם כן, במובהק, זה צוות תשתיות, העבודה שלכם היא value delivery. Okay, להגיע למצב שהתוכנה שאתם עובדים עליה, מביאה ערך ללקוח, ואז הלקוח נותן כסף לחברה שבה אתם עובדים. להבדיל, ארכיטקטורה יכולה לעסוק ב-value delivery, אבל הרבה פעמים היא לא. הרבה פעמים ארכיטקטורה עוסקת בתשתיות שמביאות ל-value delivery, בדברים שנחוצים לכם,
כמהנדסי תוכנה, כדי לדלבר value ללקוחות שלכם. זה כולל דברים כמו ה-cloud providers שלכם, השרתים, המערכות הפעלה, הפלטפורמה, okay, בין אם אתם עובדים עם RabbitMQ או קפקא או קינסיס או כל דבר אחר. כל הדברים האלה, כשלעצמם, לא מביאים business value. Okay, ולכן, רוב הזמן, כשאתם מפתחים תוכנה, אתם לא חושבים עליהם יותר מדי, והם לא חלק מעולם הבעיה. להבדיל, כשמדברים על ארכיטקטורה, לכולנו, אני מניח, אוקיי, אם למי שיש ויכוח על זה, תפסו אותי אחרי זה, אני אשמח, אבל לכולנו די ברור שכשמדברים על מה, איפה קפקא משתלב במארג התוכנה שלנו, הכותרת שאנחנו נותנים לזה, זה חלק מהארכיטקטורה. אבל זה לא מספיק, אוקיי, זה כשלעצמו הבחנה חשובה, אבל היא לא מספיקה כדי להגיד לנו מהי ארכיטקטורה. זו ארכיטקטורה. יש לנו פה דיאגרמה של איזה מוצר, נקרא לו Product X, מוצר שעבדתי עליו בשביל איזשהו לקוח. יש לנו פה כל מיני יחידות, זה די קוהרנטי, אפשר לראות דברים של רכיבים של AWS, רכיבים של הלקוח, איך דברים מתקשרים. מה המשמעות של הדיאגרמה? זה לא משנה. מה שחשוב זה שאני מניח שכל אחד ואחת מכם פה בחדר, כשיראו להם את הדיאגרמה הזו, יגידו, זה System Architecture Diagram. כי זה נראה סביר. גם זו ארכיטקטורה. יש לנו פה עוד דיאגרמה, אין לה שום קשר למוצר, היא לא מתארת בכלל מוצר, היא מתארת replication strategy בין data centers, באיזשהו מוצר שגם עליו יצא לי לעבוד פעם. אז יש לנו MySQLים ויש לנו regionים של AWS וכל מיני דברים מסביב, אין פה מילה אחת על מהו המוצר בדיאגרמה הזו. And yet, כל מי שהסתכל על הדיאגרמה הזו בעולם הזה כנראה היה נותן לה את הכותרת איזשהו סוג של System Architecture Diagram. להבדיל, גם זה ארכיטקטורה, וזה בכלל של SQLite, שזה Embedded Database, אין לו אפילו פרוסס. לא רק שאין לנו שרתים וריג'נים וכל מיני יחידות מוצריות קוהרנטיות שמתחברות לכל מיני נקודות אינטגרציה. יש לנו פה ערימה של משבצות שכולם יושבות בתוך אותו פרוסס, בתוך איזשהו typically C או Java library. אבל כל הדברים האלה הם ארכיטקטורה. אז מה אפשר להבין מזה? אני אתן שארכיטקטורה היא תלויית הקשר. ארכיטקטורה קיימת בכל מערכת תוכנה, בין אם קראנו לה ככה ובין אם לא. היא קיימת בכל שכבה, או נקרא לזה בכל רמת זום. איפה שאתם לא מסתכלים על המערכת שלכם, תסתכלו קצת החוצה, תסתכלו יותר פנימה, אתם עדיין תראו ארכיטקטורה. כי ארכיטקטורה היא בעיניי האמנות והאומנות של הרכבת שכבות. כי הארכיטקטורה לא עוסקת במה התוכנה שלכם עושה, היא עוסקת באיך התוכנה שלכם מורכבת, באיזה שכבות של תוכנה מדברות אחת עם השנייה, באיזה צורה ולאיזה תכלית. בואו נראה אם אנחנו יכולים להדגים את זה, אוקיי? כי זה היה כזה הכל מאוד מאוד באוויר, ואני אנסה לחבר את זה קצת לקרקע. אז יש לנו את בוב ובוב, ונכניס אותם לדוק רב, ניתן להם לתכנן איזושהי ארכיטקטורה ונראה מי מהם מוצאים מה. אני רוצה לתת לכם דוגמה אחת למה שאני תופס כארכיטקטורה טובה, דוגמה אחת למה שאני תופס כארכיטקטורה גרועה. את שתי הדוגמאות האלה אני מבטיח שאתם מכירים, זה לא הולך להפתיע אף אחד. והדוגמה הטובה, Unix Pipes. בואו נדבר לרגע על Unix Philosophy. Okay? Unix Philosophy זה מונח, מן הסתם לא אני המצאתי אותו, קיים בצורה כזו או אחרת 50 שנה, ההגדרה די מקובלת למה היא הפילוסופיה של יוניקס, היא שלושה כללים מאוד פשוטים. כלל ראשון, תכתבו תוכנות שעושות דבר אחד ודבר אחד בלבד ועושות אותו טוב. כלל שני, תכתבו תוכנות בשביל שעבדו ביחד, בשביל שאפשר להרכיב אותם לתוך משהו שגדול מסכום חלקיו. כלל שלישי, כתבו תוכנות ככה שהממשק שלהם, ה-API החיצוני שלהם, יהיה מבוסס טקסט, כי זה לכאורה ממשק אוניברסלי. Okay, עכשיו יש ביקורת. לגיטימית לחלוטין על יוניקס פילוסופי, לא כולם מסכימים איתה, לא כולם אוהבים אותה, סבבה. דבר אחד אי אפשר להתווכח, זה ש-50 שנה אחרי שיוניקס נהיה מונח, כן, אחרי שיוניקס נהיה מערכת תוכנה שאנשים עובדים איתה, זה עדיין רלוונטי, כולנו עובדים עם פייפים. אם פתחתם טרמינל, וזה לא משנה אם זה בווינדוס או בלינוקס או במק, אתם עובדים עם משהו שנגזר מהפילוסופיה הזו, וזה מצליח. Okay, 50 שנה זה כבר משהו שאפשר לקרוא לו הצלחה. אז למה? למה זה הצליח? אז קודם כל בואו נדבר על מה זה פייפ. Okay, פייפ זה קונספט הכי מפגר בעולם,
יש לי פרוסס A, יש לי פרוסס B. האוטפוט של פרוסס A צריך להגיע להיות האינפוט של פרוסס B. האופרטור שאני משתמש בו, כדי להגדיר את זה, נקרא פייפ. זה כל מה שזה אומר. זה אומר שיש לי סטנדרד אוטפוט, סטנדרד אינפוט, שניהם בייט סטרימס, ופייפ משדך אותם. הכי קל בעולם. למה פייפים כל כך הצליחו? לתפיסתי, okay, וזו דעה לחלוטין, הם הצליחו בגלל שהם מטפלים בשכבה אחת מאוד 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 רזה. Okay, פייפים מגדירים את המינימום הנדרש כדי לעשות את, את העבודה של שמה הם נוצרו. קודם כל, שימו לב, פייפים לא אומרים כלום על טקסט. זה בייט סטרימס, זה יכול להיות טקסט, זה יכול להיות בינארי, זה יכול להיות מה שאתם רוצים. Okay? הכי, היחידה האטומית של מידע שמחשב מודרני יכול לעבוד עליה, פלוס מינוס בייט. Okay, זה מאוד לואו לבל. המשמעות של זה, זה שכשאתם משתמשים בפייפ, זה לא מגדיר שום קונסטרנטים, לא במעלה הסטאק, ולא במורד הסטאק. זה לא מחייב לא את הפרוטוקול, זה לא מחייב את המערכת הפעלה לשל מסוים, כן, אף אחד לא אמר לכם שזה צריך להיות בש או סישל או כל דבר אחר. זה פותר משהו מאוד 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 רזה, שכבה אחת מאוד מאוד רזה בסטאק של בעיות שיוניקס בא לפתור. עכשיו, אלה קונספטים נורא נורא פשוטים. נורא קל להסביר אותם. Okay, כדי להסביר פייפ, צריך שני משפטים לכל בן אדם שאי פעם עבד עם מחשב. בטח למהנדס תוכנה. Okay, קונספטים מאוד מאוד רזים, surface area קטן. האנלוג, מעולם הבעיה שכולנו עובדים איתו באופן פחות או יותר יומיומי, יש לנו פה אינטרפייס רזה. ואינטרפייסים רזים זה דבר טוב. Okay, למה? כי הם לא מוסיפים קונסטרנטים. כמה שיותר מינימלי, רוחב יריעה כמה שיותר קטן, ואז זה משאיר חופש פעולה מוחלט לכל מי שבא לפני ולכל מי שבא אחרי. Okay, זה משאיר חופש פעולה לבחור פרוטוקול, משאיר חופש פעולה לשדך דברים, זה לא אומר שום דבר יותר מהבעיה שזה נועד לפתור. וזה דבר טוב. Okay, זו ארכיטקטורה, quote unquote, משעממת אבל מוצלחת. בואו ניקח דוגמה שנייה שרובנו מכירים ברמה כזו או אחרת, ולצערי חלקנו אוהבים, אולי אני אצליח קצת להניע אתכם, מלאהוב את זה. Object Relational Mappers, and Hibernate, Active Record, הקללות האלה. Okay? אני הולך לזרוק הנחה פרועה שרוב האנשים פה בחדר עבדו עם מערכת כזו אחת או יותר לאורך הקריירה שלהם. אני חושב שזה לא יהיה הנחה גדולה מדי, שאחוז ניכר מאותם אנשים מתאב את הקונספט. אני רוצה שנייה לגעת בלמה. Okay, למה לדעתי ORM כגישה, כארכיטקטורה, זה ארכיטקטורה כושלת. מה ORM עושה? Okay, Object Relational Mapping. אז מעצם ההגדרה אנחנו יודעים שיש שני עולמות בעיה שORM עוסק בהן. קודם כל הוא עוסק באובייקטים. בהגדרה, ORM חייב להכיר את ה-Type System, חייב להכיר איך נראים אובייקטים בשפה או ב-VM שעליו חיים. חוץ מזה, ORM צריך להכיר את ה-relational side of things, את הסכמה דאטאבייס, את איך הדאטאבייס עובד, את הטייפים של הדאטאבייס, את הסמנטיקה של כל הדברים שהולכים לדאטאבייס. וכדי לבצע את המיפוי, ORM חייב גם לעשות אינטגרציה מאוד מאוד עמוקה עם ה-VM עצמו, okay, דברים כמו property lazy loading, או טיול על relations, או כל מיני פיצ'רים כאלה שאתם מכירים מה-ORM שלכם, הם דורשים אינטגרציה מאוד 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 עמוקה לתוך ה-VM. כאינטרספשן של פרופרטי אקסס, לדעת לתרגם את זה לפנייה לדאטאבייס וכן הלאה וכן הלאה, דורש מהשכבה שנקראת ORM להכיר ולהיות קאפל באופן מאוד מאוד חזק לאנדרליינג וירצ'ל משין, סליחה. ולבסוף ORM גם חייב להכיר את השכבת גישה לדאטאבייס, את JDBC או כל דבר אחר, לא משנה באיזה סביבה אתם עובדים. אלה הרבה שכבות. Okay, זה הרבה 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 רוחב יריעה למשהו שאמור לפתור בעיה לכאורה מאוד צרה, Object Relational Mapping. כדי לפתור Object Relational Mapping, צריך להכיר גם דאטאבייסים, גם את ה-VM, גם את ה-Data Access וגם את ה-Type System. That's nuts. יש סיבה שכל אחת מהמערכות האלה, Hibernate ודומיין, היא קודם כל קוד-בייס מאוד מאוד גדול, ודבר שני, עולם ומלואו של בעיות מרתקות שדורשות פתרונות מרתקים, והאקים מרתקים לא פחות. That's not a good thing. למה זה רע? זה מייצר לנו coupling בין קונספטים מאוד זרים. Okay? אובייקטים בטייפ סיסטם לא נראים בכלל כמו הסכמה שלכם בדאטאבייס. ואני לא מדבר פה על זה שבסכמה בדאטאבייס יש יותר או כל מיני כאלה. לא, קונספטים.
זה ביטים laid out בזיכרון, וזה אבסטרקציה של הפרוטוקול מול הדאטאבייס. שני דברים שונים לגמרי, ולנסות לשדך אותם, זה כבר נולד בחטא. סבבה. דברים שאי אפשר להתווכח עליהם, זה שכל מערכת לא טריוויאלית, שגדלה בכמות הפיצ'רים, גדלה בסקייל שלה, במוקדם או במאוחר, כנראה במוקדם, תתקל בבעיות מאוד מאוד קשות של דבאגינג ושל סקיילינג, okay, ושל טרנזקשן מנג'מנט וכל מיני דברים מוזרים שקורים. הטענה שלי היא שזה בגלל ש-ORM בהגדרה נוגע בהמון המון המון שכבות בלתי תלויות. המורכבות שנגזרת מניסיון לפתור בעיה שפרוסה על פני כל כך הרבה שכבות, עושות את הבעיה הזו אפקטיבית אינטרקטבל. אוקיי, ORM לכאורה פותר את הבעיה, עד שנתקלים בגבולות גזרה שלו ובכל הבעיות שנובעות מזה. ORMים נועדו לא רק לתת גבולות גזרה ברורים בין שכבות תוכנה, הם נועדו לטשטש אותם, בהגדרה. אוקיי, בגלל זה אני טוען ש-ORM נולד בחטא. ה-raison d'etre, המטרה בקיום של Object Relational Mapper, היא בדיוק ההפך ממה שאני תופס כארכיטקטורה טובה, שהיא הרכבה מאוד קוהרנטית של שכבות. פה הניסיון הוא לטשטש את הגבולות בין השכבות במתכוון, עם התוצאות המתבקשות. אז, בדוגמאות האלה, הגישה נקרא לזה משעממת, מול הגישה הנקרא לזה מתחכמת, אני חושב שמייצרים מייצרים תוצאה די די ברורה. ארכיטקטורה היא האמנות של הרכבת שכבות. ארכיטקטורת תוכנה היא דיציפלינה של הנדסת תוכנה. בדומה לזה, היום אנחנו כבר יודעים להסתכל על DevOps, לתת לזה שם יותר מסודר, נקרא לזה SRE, ולהגיד, זה דיסציפלינה. אנחנו יודעים להגיד דברים שבדיעבד הם מאוד מאוד obvious, כמו לדוגמה זה שערוץ ההתקדמות של מהנדס או מהנדסת תוכנה בתעשייה הזו, לאו דווקא מובילים לניהול, כי זו דיציפלינה שונה לחלוטין. אין שום קשר בין פיתוח תוכנה לניהול של מפתחי תוכנה. יש אנשים שיכולים לעשות אחד מהם, יש אנשים שיכולים לעשות את שניהם, ויש אנשים שלא יכולים לעשות לא את זה ולא את זה. אבל אין שום סיבה להניח שמתכנת יכול לגדול להיות מנהל, אין שום סיבה להניח שמתכנתת יכולה לגדול להיות ארכיטקטית תוכנה. כי זה לא התקדמות, זה דיציפלינה אחרת, היא דורשת סקילס אחרים. אז הדיציפלינה הזו מטרתה בסופו של דבר היא לנחש לאן המערכת יכולה ללכת, לא לאן המערכת תתפתח. מה הם ערוצי האבולוציה האפשריים של המערכת? המטרה פה היא לא לדמיין מה יביא יום. המטרה פה היא לא להגיד עוד שנתיים המערכת שלי תתמודד עם פי 10 סקייל או תגדל בממדים האלה. המטרה היא להגיד אם בעוד שנתיים מעניין אותי שהמערכת שלי תוכל להתקדם בערוצים האלה, אז ההחלטות שאני מקבל היום צריכות להיות כאלה שלא יסנדלו אותי, שלא ימנעו ממני להתקדם בערוצים האלה. וזו הבחנה החשובה, כי זה אומר שהתפקיד של ארכיטקט תוכנה או ארכיטקטית תוכנה, זה לברור את ההחלטות היום, כהחלטות הטכניות של היום, במטרה למנם את ההשפעה שלהם על החלטות עתידיות. כדי לשמר את מרחב האפשרויות שלי down the road עם האבולוציה של המערכת כמה שיותר פתוח. וזה בעיניי התפקיד העיקרי של כל ארכיטקט מערכת. אז מה זה אומר ברמה פרגמטית? כן, מה אפשר לגזור מזה? אנחנו ככלל מגדירים פונקציות ארגוניות, מגדירים תפקידים ארגוניים לפי התוצאה הרצויה שלהם. זה די obvious. כן, תכנתים? תכנתים. אנשי QA, מביאים כלים, מביאים מתודולוגיה ועוזרים לייצר או לשמר או לוודא איכות בתוכנה. אנשי אופרציה נותנים את הכלים ונותנים את המיינדסט ונותנים את התשתיות שמאפשרים להריץ, okay, to operate the software in the field. כן, זה העבודה שלהם, זה המשמעות, זה התוצר הרצוי של עבודה של האנשים האלה. מה התוצאה הרצויה של עבודה של ארכיטקטי תוכנה? אז אם אמרנו שארכיטקטורה תוכנה היא האמנות והאומנות של הרכבת שכבות תוכנה בצורה יעילה, ושהרכבה טובה של שכבות תוכנה היא כזו שמשמרת גבולות גזרה מאוד מאוד ברורים בין שכבות שונות של התוכנה, אז אנחנו יכולים לגזור מזה שיש בעצם שתי פעולות עיקריות שארכיטקטי תוכנה עושים באופן יומיומי.
אני קורא לזה אינטרפולציה ואקסטרפולציה. אינטרפולציה זה אומר, אני מסתכל על מה המערכת שלי אמורה לעשות. Okay, מה אני יודע שהמערכת שלי אמורה לעשות בפרודקשן היום או מחר. Okay, ואני מתכנן לזה. זה הערוץ, אני אקרא לזה הפונקציונלי, הידוע. Okay, אני מסתכל על מה המערכת אמורה לעשות, אני בורר ממרחב האפשרויות שלי, ואני בוחר בחירה מושכלת לגבי מה הפתרון שיפתור את זה בצורה מיטבית. אקסטרפולציה זה ההנחה הפרועה של מה ההחלטה שאני עושה היום עלולה לגרום מחר. אם אני בוחר לעשות global versioning על הדאטאבייס שלי, מה זה קונה לי היום ובמה זה עולה לי מחר. איזה החלטות אני לא אוכל לקבל עוד שנה או שנתיים אם אני אבחר בארכיטקטורה הזו. Okay? וההחלטות האלה הן לאו דווקא חשובות. מה שחשוב זה לשים אותם על השולחן. כי אם אתם לא תגידו, היי רגע, האם יש סיכוי שאני רוצה להתפתח לכיוון הזה? שניקח את המוצר לכיוון הזה, שהמוצר יגדל בסקייל או יגדל בפיצ'רים, או יוכל לעשות את הדברים האלה? אם לא תשאלו את השאלה הזו ותגיעו למסקנה שלא, לא אכפת לנו מזה, ותקבלו החלטה שתמנע מכם ללכת בכיוון הזה עוד שנתיים, כשלתם כסיסטם ארכיטקטס. כי העבודה שלכם היא בדיוק לשים את מרחב, את המרחב העתידי של השלכות ולברור מתוכו. Okay? Where will this go wrong? Do we care? אם לא, מגניב, אפשר לקבל את ההחלטה. אם כן, צריך לקבל החלטה אחרת. וזה בעיניי השני אלמנטים המשמעותיים ביותר של העבודה של סיסטם ארכיטקטס היום. עכשיו, כל החלק של אינטרפולציה, של לבחור פתרונות מתוך מרחב בעיה ידוע, אפשר ללמוד ואפשר ללמד. כן, אנחנו עושים את זה כל הזמן. אתם עושים את זה ברגעים אלה ממש, בזה שאתם יושבים בכנס תוכנה, מקשיבים להרצאות, מעבירים הרצאות, מדברים במסדרונות, חולקים סיפורים, סיפורי הצלחה, סיפורי כישלון, לומדים מזה על מה מרחב האפשרויות שעומד בפניכם, מה היתרונות והחסרונות שבכל בחירה, באופן מיידי. Okay, אז זה אפשר ללמוד. החדשות לא יודע אם רעות, כן, אבל אני רואה את זה כעובדה מוגמרת, זה שהיכולת להסיק מה יהיו השלכות הפוטנציאליות של החלטה שאני מקבל עכשיו, עוד שנה או שנתיים, זה לא סקייל, זה אפטיטיוד. Okay, זה גישה, זה משהו שבאים איתו מהבית. אפשר לטפח את זה. אבל בסופו של דבר, כמו שכולנו מגיעים פה לחדר עם value proposition שונה בתור אנשי מקצוע, חלקנו מהנדסי תוכנה שיודעים לנהל אנשים, חלקנו מהנדסי תוכנה שלא יודעים לנהל אנשים ואסור לתת להם לנהל אנשים under any circumstances. Okay? חלקנו נוטים לפרונט-אנד, חלקנו מעדיפים שפות דינמיות או סטטיות. כל ההבחנות האלה הם מה שאנחנו באים איתו מהבית. הם כישורים שיש לנו, הם aptitudes שיש לנו, הם מעדפות אסתטיות שבין אם אנחנו יודעים למה או לא, אנחנו מביאים איתנו מהבית. אפשר לטפח אותם, אבל כמו שלא כל בן אדם בחדר הזה יכול לצאת מחר, ללמוד סט של כלים ולהפוך להיות עשרים מתפקד, או מנהל צוות מתפקד, או פרודקט מנג'ר מתפקד, לא כל אחד מהיושבים בחדר פה יכול, צריך, או אפילו רוצה לפתח, בהנחה שבכלל אפשר, את סט הסקייל שנדרשים כדי להסתכל על החלטה היום ולהגיד, ככה היא תסנדל אותי שנה קדימה. אלה הדברים שזה לא יאפשר לי לעשות. איזה אפטיטוד. אז אם אנחנו מתייחסים לזה כדיציפלינה בהנדסת תוכנה, שהיא לא שונה רדיקלית מ-SRE, זה פרונט-אנד או בק-אנד או כל דבר כזה, אנחנו צריכים לדבר על זה בצורה קוהרנטית. מה אנחנו מצפים מאנשים שממלאים את התפקיד הזה? למה הם רוצים למלא את התפקיד הזה? האם הם מביאים איתם את הסקילסט הזה? איך אנחנו עוזרים להם להשתפר בזה? עד שלא נסכים על מה ה-value proposition של סיסטם ארכיטקטס בארגון שלנו, לא נוכל לעשות את הדיונים האלה בצורה אינטליגנטית. ובגלל זה לדעתי, כרגע המצב בתעשייה הוא שכל ארגון יש לו את ה-job description הזה, בצורה שונה לחלוטין, תפיסה שונה למה האנשים האלה, לאיך לזכור אותם, לאיך הם עובדים, לאיך למדוד אותם, אין שום אחידות. וזה לא טוב. Okay, אז אני מקווה בהרצאה הזו, טיפונת להזיז את המחט, לתת לכם אולי איזשהו משהו לחשוב עליו, ולעורר שיחות מסדרון נוקבות, שאני מקווה להשתתף בחלקן, החל מעוד שתי שניות, כי בזאת סיימתי. תודה רבה.